כבר למעלה מ-65 שנים, קבוצת אמיליה פיתוח משמשת ציר מרכזי עבור ענפי התעשייה, המסחר והתשתיות בישראל. קבוצת החברות מהמובילות בתחומן תומכות ומניעות את הצמיחה העקבית במשק הישראלי. באמצעותן מעניקה אמיליה סל שירותים מלא לאורך שרשרת הערך. פיתוח וייצור, הפצת חומרי גלם ומוצרי קצה, שירותי לוגיסטיקה, שינוע והחסנה מהנמל המדף, שירותי בדיקות אנליטיות, פינוי וטיפול בפסולת תעשייתית. יסודותיה של אמיליה נטועים בשנת 1952, אז הוקמה חברת המקיף לימים כימוביל. בחלוף השנים הציגה אמיליה הישגים עקביים של צמיחה ברת קיימה, המגובים במיקוד עסקי ואיתנות פיננסית. לצד השמרנות העסקית המאפיינת את הקבוצה, יש לה את היכולת לזהות ולנצל הזדמנויות עסקיות בתחומי פעילותה. כיום, חברות אמיליה משמשות צומת מרכזית ופועלות למתן פתרונות, מוצרים ושירותים מתמחים לאורך שרשרת האספקה. אמיליה משקיעה בחברות העוסקות בתחומי הליבה שלה. על כן, חברות הקבוצה מאופיינות ביכולת לתמוך האחת בשנייה, לקיים בסיס ידע רחב משותף ולייצר סינרגיה כחלק מפעילות שוטפת נמדדת. חברות הקבוצה חולקות ערכי ליבה זהים ובבסיסם יושרה עסקית, מודעות סביבתית ואחריות חברתית. אמיליה מחויבת לפיתוח וקידום ערי הפריפריה ופועלת להקפדה יתרה על דרישות איכות ובטיחות. בעסקים שלנו לא די לתמוך בשינוי, אנחנו מחויבים להוביל אותו באמצעות אסטרטגיה וגמישות עסקית המושתתת על סינרגיה ותועלות משותפות. אנו מייצרים ערך, מובילים לצמיחה ורווחיות, מטפחים הון אנושי איכותי ותומכים בקהילה.